הנה כותרת מלפני 10 ימים, כותרת חיובית, שיפור מה במצב בשטחים. שיפור מה. היה פעם אחד ברוסיה סטודנט אחד לרפואה. הוא התחתן, לא הייתה לו פרנסה, אז הוא פתח קליניקה פרטית וכתב, כאן מילדים. באה אישה, הוא ילד אותה, כשהוא בא הביתה, שאלה אותו אשתו, נו, איך הייתה הלידה? אז הוא אומר, אל תשאלי. קטסטרופה. הילד מת, היה ניתוח קיסרי, אז האמא גם כן מתה, ולא היה חשמל, האבא עמד עם נר, אז עם הסכין גם הרגתי אותו. הכניסו אותו לבית סוהר, ישב 15 שנים בבית סוהר, אחרי זה עבר לכפר אחר, פתח שם גם כן קליניקה, כתב כאן מילדים, באה אישה, הוא ילד אותה, בא הביתה, שאלה אותו אשתו, נו, איך היה? אז הוא אמר, פרשדו ופז'מיו בו. שיפור מה? האבא חי. כותרת בעיתון, עלות הבטחתו של השר שרון עולה $1,000,000 בשנה. $1,000,000 בשנה. אז שאלתי מומחה לביטוח חיים, מה דעתך על זה? אז הוא אמר, החיים של הבן אדם זה הדבר הכי יקר בעולם. אין מחיר לדבר כזה, אין מה לעשות, אין מחיר. חירות אומרת, יש להתייחס לערביי ישראל בשיטת המקל והגזר. המקל והגזר. איך עושים את זה? לוקחים ערבי, מרים לו מקל, שואלים אותו מה זה. אם הוא אומר מקל, נותנים לו מכה במקל. אם הוא אומר עוד פעם מקל, נותנים לו עוד פעם מכה במקל. עד שהוא אומר שזה גזר. שאלתי את אמא שלי, היא אמרה לי שלמרות שיש כאן גזר, צימס אי אפשר לעשות מזה. לעומת אפשר לעשות מזה הרבה לוקשן מהדבר הזה. כותרת בעיתון, רבותיי. הערבי שכב ובכה, שניים דרכו לו על הידיים, אחד ישב עליו. ואני שואל, איך מרשים לפרסם דבר כזה בעיתון? הרי עוד יכול לבוא הסובול הזה מתיאטרון חיפה, לקרוא את זה ולהכניס סצנה כזאת במחזה שלו. זה חסר לנו עכשיו הדבר הזה. אני שואל אתכם. כותרת בעיתון, הרב הראשי הספרדי בחיפה קבע בפסק הלכה, אין להתקין מזוזות בתיאטרון חיפה, יש שם ניבול פה ולכלוך. הוא אומר, אם קיימות מזוזות, יש להסירן. ואני רציתי לשאול, למה אני מראה לכם את זה? כי כתוב בעיתון כאן, שלכבוד שבוע, המחזה המקורי, תיאטרון הבימה מארח השבוע את תיאטרון חיפה. ואני רציתי לשאול את כבוד הרב, האם צריך לעקור גם את המזוזות מבית הבימה? ואם כן, האם צריך לתקוע אותם שוב למירה לאפרת? במפלגת העבודה דנים באפשרות להקים מפלגה דתית חדשה. אז תשאלו, הרי פרס אמר לפני שנתיים, עם ישראל יכול להתקיים גם ללא המפלגות הדתיות. לכן צריך ללמוד פשט בדברי פרס. עם ישראל יכול להתקיים גם ללא המפלגות הדתיות, אבל מפלגת העבודה לא יכולה להתקיים ללא המפלגות הדתיות. פרופסור שקי אומר, ישראל איבדה 1,000,000 יהודים שלא נולדו כתוצאה מהפלות. שוב פעם. פרופסור שקי, ישראל איבדה 1,000,000 יהודים שלא נולדו כתוצאה מהפלות. פרופסור שקי, תרשה לי להרגיע אותך. הרי מי עושה הפלות? דתיים לא עושים הפלות. מי עושה הפלות? חילונים, חופשיים, עוכרי ישראל ושמאללים. אז אני שואל אותך, אתה צריך עוד 1,000,000 כאלה במדינה? זה מה שחסר לנו עכשיו! רפול אומר, כל שטח שנכבוש במלחמה הבאה לא יוחזר לעולם. רעיון מצוין, אבל למה להגיד את זה באופן ישר? למה להגיד ישר לא יוחזר? אנחנו צריכים להגיד להם נחזיר. ואז כשתהיה מלחמה לא נחזיר כלום, אבל אם ישר אומרים לא נחזיר, הם יכולים להיבהל, לא נסכים להיכנס למלחמה, לא יהיה מה לא להחזיר. אנחנו צריכים את זה עכשיו. כותרת בעיתון, שרים ישראלים מגיעים לוושינגטון יותר מאשר שרים של כמה מדינות גדולות ביחד. אין ברירה, צריכים לקבל את ההצעה של ערפאת, עלינו להקים ממשלה גולה. כותרת בעיתון, החשמל מתייקר ב-4% לצרכנים קטנים ומוזל ב-6% לגדולים. אז מה יעשו עובדי חברת החשמל? הם הרי מהצרכנים הכי גדולים והם מקבלים את זה חינם. אין ברירה, יצטרכו לספוג את ההוזלות. הנה כותרות שאני אוהב. בקרוב להיט חדש, חיתולי נייר כשרים. חיתולי נייר כשרים. קיבלתי מכתב מאחד מבני ברק שהוא כותב, עד היום היו אומרים סיז קושר זה כשר או ברסישטינקט, אבל זה מסריח, מהיום אפשר גם להגיד ההפך. בשר ומוצרי חלב גורמים לסרטן. אם מבשלים את זה באוקונומיקה. כאן כתוב דגים בצבע אפור, סכנה לבריאות. בשר לא, חלב לא, דגים לא, מה נאכל מיקרובים? אבל מצאו חומוס במיקרובים, מה נעשה? כאן כתוב עיצה לחולי לב לרוץ 4 קומות במדרגות או פעילות מינית. הכי טוב זה תוך כדי ריצה במדרגות, זה אין דבר יותר טוב מזה. כותרת בעיתון מעריב, צמחונים לא מעוננים. אני לא יודע אם זה ידיעה טובה או זה ידיעה רעה הדבר הזה.
מעניין אם זה שנתן את הכותרת אם הוא צמחוני או שהוא קורא אידיוט האיש הזה. התחתן עם אישה וגילה לאחר שנתיים שהיא גבר. אני מכיר אחד שהתחתן עם אישה ולקח לו שנתיים לגלות שהוא עצמו גבר. מין וצחוק מעריכים את החיים, כתוב. דבש ודגים מעריכים את החיים. הכל טוב, רק לא להרבב, תדעו לכם. כאן יש כותרת בעיתון שכתוב ככה: קנס סמלי למוכר מים קדושים ללא רישיון בנתיבות. בעיירה נתיבות, בעיירתו של הבבא, גם כתוב שלאחרונה הופצו בשוק בקבוקי מים קדושים מזויפים. יודעים? והרבה אנשים נפלו בפח. וחשבתי שכאן המקום אולי לתת לכם, להסביר לכם, הרבה אנשים המשתמשים בדבר הזה, להסביר לכם שיטה איך לגלות אם המים קדושים או המים המזויפים. הרי מבחוץ זה נראה הרי אותו דבר. זה נראה מים וזה נראה מים. אז מה עושים? אני צריך מתנדבת. יש כאן מישהי רוצה ללדת? יש כאן מישהי שרוצה ללדת? אין, אז אני אסביר לכם בעל פה. תשמעו, לוקחים את היולדת, ומתי שתשעה חודשים לפני שהיא רוצה ללדת, לוקחים בבקבוק הזה, שופכים על הבטן. ומשפשפים, כוס אחת, אם רוצים שני ילדים שופכים שני כוסות, ככה, משפשפים, עכשיו מחכים 9 חודשים, אם נולד ילד, סימן שהמים האלה קדושים, לא נולד ילד, שופכים את הבקבוק השני, לא נולד גם עכשיו, זה סימן שלא מספיק מתנדבת, אלא צריך גם מתנדב, שבת שלום!